ולא על תחילת העונה, לא כולנו ציפינו. יש לנו שתי נקודות מ-15 אפשרויות. הכפלתם בנקודות. סליחה? הכפלתם בנקודות. זה לא מנחם אותנו. אנחנו קבוצה מאוד מוכשרת, ואני בטוח שגם הנקודות עוד יגיעו. כרגע זה נראה פחות טוב, אבל מה שאני כן יכול להגיד, שכל השחקנים הגיעו זכותים לחדר ההלבשה, כל אחד נתן את המקסימום. כרגע זה עוד לא התחבר, אבל אני בטוח שיגיעו גם ימים טובים. יהיה מגוחך לדבר כרגע על תארים ועל הצמרת. מה שצריך לעמוד לנגד עינינו, ואני בטוח שכולנו יודעים את זה, וזה מה שהצוות המקצועי יכוון אותנו אליו, זה לצבור שלושת הנקודות הראשונות, להמשיך הלאה להיות יציבים יותר, לשחק כדורגל טוב, חיובי. אחרי שנצבור מספיק נקודות ונראה איפה אנחנו עומדים, ניתן הערכת מצב חדשה. כרגע, כמו שאמרת, אנחנו בחלק התחתון של הטבלה, אנחנו צריכים לצאת משם כמה שיותר מהר. אני חושב שפתחנו את המשחק טוב, זה נכון. מחצית ראשונה נראינו טוב, הנענו את הכדור יפה וגם יצרנו מצבים. מחצית שנייה, אקו צופפה טוב יותר. כשתה עלינו להגיע למצבים, מגיע לקרדיט על כך. אני חושב שהם עמדו יפה מאוד על המגרש. לא הגענו למספיק מצבים במחצית השנייה. ואני בטוח שהצוות המקצועי יעבוד איתנו על זה, אבל כמו שאמרתי, השחקנים נתנו את הכל. אין שחקן שלא נכנס לחדר הבשה ו... ראית עליו שהוא גמור, כולם נכנו בליצ'ים, כולם נלחמו, עבדו אחד בשביל השני, כרגע זה פשוט עוד לא מתחבא. אנחנו מנסים לבצע את זה, הצעה טוב ביותר. אנחנו נגיע לאימון מחר, אנחנו נראה את הוידאו, נדע, נתעכב על מה לא עשינו טוב. ננסה לתקן את זה, אבל כרגע זה לא נראה טוב, אני מסכים איתכם. אין לנו על מה לתרץ ואין לנו... זה יהיה מגוחך לדבר על צמרת, כי כרגע אנחנו פשוט, יש לנו שתי נקודות מ-15 אפשרויות, וזה אומר הכל. אני בטוח שכשנראה את הוידאו, רובן והצוות המקצועי יתעכבו על הדברים שעשינו פחות טוב, יסביר לנו, ננסה לתקן אותם באימונים, ובעצם לכולנו יש מטרה אחת, אותה מטרה, וזה להציל את מכבי חיפה לימים טובים יותר, כי יש פה קבוצה מאוד מוכשרת, ואין לי ספק שימים טובים יותר. היום השבלט, במיוחד, וחוסר ביטחון של השחקנים, גם בפס האחרון לגול וגם במצבים שהגענו. צריך להמשיך לנסות ולנסות ולנסות ולא להרים ידיים. להמשיך לעשות הכל כדי שנחזיר את מכבי חיפה למקום ש... זה המסר של כל השבוע הקרוב גם לשחקנים. כל זה ברור, תמיד אני מודד את עצמי. יש דברים שקורים תוך כדי זה. כדור שלג כזה של רצף של משחקים, בהתחלה זה היו משחקים טובים שלנו שהפסדנו, עכשיו זה כבר עשינו משחק עם חוסר ביטחון שבלט. אנחנו נמשיך לעבוד קשה, נמשיך לעשות, לא לוותר, ונמשיך לעשות הכל כדי להחזיר, קודם כל להשיג ניצחון ראשון.